אנחנו ממשיכים בלימוד הספר הקדוש נפש החיים. מת רבנו חיים מוולוז'ין בשער שלישי. שער שלישי, פרק. פרק. פרק ה', אני חושב. אנחנו בתוך פרק ה'. כן, נתחיל עוד פעם את פרק ה' מההתחלה, אני לא זוכר בדיוק איפה אנחנו בפרק, אבל עם כל זה. כן, זאת אומרת, מה זה עם כל זה? שאיך אמרו בנוסח של קריאת שמה קטנה, אתה הוא אחד קודם שבראת העולם, ואתה הוא אחד לאחר שבראת העולם. אז מה המשמעות של הביטוי הזה? שאין שינוי באלוהות. אין שינוי באלוהות כלל וכלל, זאת אומרת שגם אתה, כאילו, וזה בעצם המסקנה שעולה מהדברים, כאילו שהעולם לא נברא. כן, הרי אתה הוא שנברא העולם, לפני שבראת העולם. אתה הוא אחר שבראת העולם, אז אם כן, לא נברא העולם. נכון? כי אחד הדברים, אחד הקשיים הבסיסיים שאנחנו מתמודדים איתם, זה השאלה, כיצד ייתכן שתהיה מציאות מחוץ לאלוהות? כן, זאת שאלה. אז החידוש, כלומר, האופן שבו רבי חיים וולוז'ין לומד את המקורות שעוסקים בזה, זה שהמציאות היא דו-ערכית, אמביוולנטית, קוראים לזה. כלומר, שמצד אחד צריך לומר שהכל אלוהות ואין עולם, ומצד שני יש אלוהים ויש עולם. כן, שתי בחינות שונות של אותה המציאות, כמו שני צדדים של מטבע. שכאשר אני מביט על צד אחד של המטבע, אינני יכול בו זמנית להביט על הצד האחר של המטבע. בלתי אפשרי. מה? גם הקדוש ברוך הוא יכול להסתכל על שני הצדדים, אבל זו לא הנקודה. הנקודה היא איך להבין את היחס בין מציאות העולם למציאות הבורא. אז מצד אחד אנחנו נאמר שאין אלא האלוהות בלבד. ואז קוראים לזה הקוסמיזם, אין עולם. מהצד השני, יש עולם ויש אלוהים. קוראים לזה תאיזם. אבל עם כל זה, אחרי הצד האחד האומר שהכל אלוהות, פרק ה' אומר, אבל עם כל זה. הן הן גבורותיו ונוראותיו יתברך שמו, שאף על פי כן צמצם כביכול כבודו יתברך, שיוכל להימצא עניין מציאות עולמות וכוחות ובריאות נבראים ומחודשים בבחינות שונים ועניינים מחולקים וחילוקי מקומות שונים, מקומות קדושים וטהורים ולהפך טמאים ומטונפים והוא הבחינה אשר מצידנו. כלומר, יש פה כמה חידושים שבדבריו של רבי חיים. קודם כל, ההבחנה בין מצידו לבין מצידנו. ההבחנה, כן? שהיא מתארצת הרבה דברים. זה מינוח שלא היה קיים אצל הקדמונים. אני חושב שהראשון שהשתמש בביטוי מצידו, מצידנו וכדומה, זה המהר"ל מפראג. כאן נעשה פה שימוש נרחב בדבר. דבר נוסף, יש באמירה שמצידנו יש עולם, הוא מוסיף עוד נקודה, שלא רק שמצידנו יש עולם, מצידנו יש גם מדרגות. כלומר, מאפיין את העולם זה שהוא לא אחיד. אלא בתוך העולם יש מדרגות, יש קדוש ויש חול, טהור וטמא. בסדר? יש מדרגות, טוב ורע. היינו, שהשגתנו אינה משגת בחוש, רק עניין מציאותם כמו שהם נראים, שעל פי זאת הבחינה נבנו כל סדרי חיוב הנהגתנו שנצטווינו מפי ויתברך, חוק ולא יעבור. לאן הוא חותר כאן? שאם יש חילוקי מדרגות במציאות, אז צריך להתנהג על פי זה. יש טוב ויש רע. ולכן צריך לעשות את הטוב ולחלות את הרע. למרות שבמישור פנימי נשגב הכל אלוהות. כן. למה? למה זה להגיד שהקדוש ברוך הוא מצמצם את עצמו לכאורה? זה מה שהוא עשה. טוב, למה צריך להגיד? מה בהם להגיד שהוא לא עושה?
אם הוא לא צמצם את עצמו, אז, אז הכל אלוהות. אז אין הבדלים מדרגות. אז אני אתחיל להקריב לעצמי קורבנות ולהתפלל אל עצמי. או אל זולתי, זה לא משנה. אני אעשה מעשים טובים ומעשים רעים באותה עמידה, אבל זה לא משנה, הכל אלוהות. יש מדרגות בעצם? יש מדרגות. נכון. ומצד זאת הבחינה, כלומר מצד הבחינה השנייה, שצמצם כביכול עצמו, או כבודו, תלוי איך קוראים לזה, הוא שדימור הזל כביכול כעניין הנשמה אל הגוף. כן, הרי ברכי נפשי את השם, חמישה דברים נאמרו בנשמה, חמישה דברים נאמרו בקדוש ברוך הוא. נכון? ואחד הדברים, מה נשמה ממלאת את כל הגוף, אף הקדוש ברוך הוא ממלא את כל העולם. אומר הרבי חיים, שהאמירה הזאת היא נאמרה רק מצד אחד, מצד ההנחה שיש עולם. כמו שהנשמה ממלאת את הגוף, סימן שיש גוף. אבל במישור יותר עליון, אין עולם, ולכן אי אפשר להגיד שהקדוש ברוך הוא כנשמה ממלאת את העולם. בסדר? זה מה שאומר. ומצד זאת הבחינה הוא שדימו רבותינו זיכרונם לברכה כביכול, כעניין הנשמה אל הגוף, וכמו שכתוב בזוהר, שהוא יתברך הוא נשמתה בכל עלמין, שכמו שבאדם לא נראה בחוש, רק הגוף, והנשמה, אף שהיא מלאה את כל הגוף, היא בבחינת הסתר לעיני בשר, שנגלית ונגלית לעיני שכל. כן, כפי השגתנו הנגלית, נראה מציאות העולמות והבריאות כולם, ושהוא יתברך שמו מתפשט ומסתתר כביכול בפנימיות כולם לחיותם ולקיימם, כעניין הנשמה שמתפשטת ומסתתרת בפנימיות כל פרטי חלקי עברי הגוף לחיותו. אז כל זה מצד הבחינה השנית, נכון? וכל השמות והכינויים והתארים והמידות עליו יתברך שמצינו בתורה הקדושה, כולם מדברים מצד זאת הבחינה, כפי שהוא מצידנו, וסדרי חיוב הנהגותינו, שהוא מצד התחברותו יתברך אל העולמות, שמצידם ועל ידיהם נמשך כל השינויים וכל פרטי סדרי ההנהגה, כולם כמו שנתבהר לאל בשער בית. עד כאן ברור? יש שאלות? הכל מובן. הכל מובן, יפה. וזהו שכתוב, בהקדמת התיקונים הנ"ל. דעשר ספירות דאצילות, מלכה בהון, איהו וגרמי חד בהון, אינון והיהון חד בהון. מה דלאו הכי בעשר ספירות דבריה, דלאו אינון ויהו חד. לאו אינון וגרמי הון חד. ואילת, דרבה, על קולה, הוא נחית בעשר ספירן דאצילות. ונהיר בעשר ספירות דבריה ובעשר כיתות דמלאכיה ובעשר גלגלי דרכיה. ולה ישתנה בכל אתר ואתר, רמז לשתי הבחינות הנ"ל כמבואר. כן? כלומר, הבחינה הראשונה, דאיהו וחיוהי וגרמו אחד בהון, זה בחינת היותו ממלא את הכל, והבחינה השנייה, דלאו איהו וגרמו אחד בהון, ולאו איהו ואילת על כל הנחית בעשר ספירות דאצילות, עשר ספירות דבריה, כיתות דמלאכיה וגלגלי דרכיה, זה הבחינה השנית. מצידנו. עד כאן מובן. כשאתה אומר עולם, אתה מתכוון כדור הארץ או אתה מתכוון כל מה שאנחנו רואים? כל הקוסמוס. כשאני אומר עולם, איפה אני אומר עולם? אני לא אמרתי את המילה עולם הזאת אפילו פעם אחת. אתה אמרת קודם שנברא העולם ואחר... זה היה לי בפסקה הקודמת. העולם זה כל היש כולו. גם הגשמי וגם הרוחני. כל מה שאנחנו רואים, זאת אומרת, כל הטלסקופים עד אינסוף? לא. אתה, כשאתה אומר כל מה שאנחנו רואים בטלסקופים עד אינסוף, אתה מתכוון לעולם הגשמי בלבד. ואני אמרתי במפורש, הגשמי והרוחני. אז אל תתעלם מזה. בסדר? טוב. ובראשית רבה, פרשה ד', אמרו, כשהוא רוצה, הלא את הארץ, הלא את השמיים ואת הארץ, אני מלא. מי אמר את זה? הקדוש ברוך הוא אמר את זה. אבל איפה זה כתוב? בירמיה, פרק כף ג' פסוק כף ד'. וכשהוא רוצה, היה מדבר עם משה מבין שני בדי הארון. אמר רבי
חייה בר אבא. פעמים שאין העולם ומלואו מחזיקים כבוד אל אותו, פעמים שהוא מדבר עם האדם מבין שערות ראשו. איפה ראינו שהקדוש ברוך הוא מדבר עם האדם מבין שערות ראשו? כל נימה ונימה יש לה... איפה זה כתוב? בצל איוב. איוב, נכון. ויען השם את איוב מן השערה. ביומה. מה זה מן השערה? ראש חז"ל משערות ראשו. מה? שדיברת אומר שערות. דבר דק מן הדק. השיער זה הדבר הדק ביותר שיש לנו בגוף. כן. ונעשה בפרטי פרטים. מדוע? חז"ל אמרו שאיוב אמר לקדוש ברוך הוא, שמא נתחלף לך בין איוב לאויב. אתה עושה לי כל הצרות האלה, כי אתה לא יודע, אתה מסתכל מרחוק. איוב, אויב, נראה לך אותו דבר. כן, צריך משקפיים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני בראתי לכל שיער, בראתי הרבה שערות באדם. ולכל שערה הוא שערה נימה. זה גומה. כן, גומה קטנה בשביל השערה. ואם היו שתי שערות יוצאות באותה גומה, הראש היה מתפוצץ. בין נימה לנימה לא נתחלף לי. בין איוב לאויב נתחלף לי. זאת אומרת, לכן, דווקא, מן השערה, ויאמר. זה מעניין, הציור הוא הפוך מהקריאה הפשוטה. זאת אומרת, ויען השם את איוב, מן השערה. שערה לא מבחינה. וחז"ל, כשהם רואים איזה מחזה אימתני וגדול, הם הופכים אותו לפרטי. למשל, יש פסוק כזה, כל השם בכוח, נכון? בתהילים פרק כ"ט, כל השם בכוח. אז מה הציור העממי אומר? זה כמו הרגש, כן? משהו אדיר, אתה לא יכול לעמוד מול זה. מה אמרו חז"ל? כל השם בכוח, לפי כוחו של כל אחד ואחד. כל אחד ואחד הכוח שלו. טוב, ובראשית רבה פרשת ד' אמרו, כשהוא רוצה, אז זה כבר ראינו. כן, זה נקרא זה. כשהוא רוצה, עלו את השמים ואת הארץ אני מלא, וכשהוא רוצה, היה מדבר עם משה, עם בן של ועדי אהרון. אמר רבי חייא בר אבא, פעמים שאין העולם ומלואו מחזיקים כבוד אל אותו, פעמים שהוא מדבר עם האדם, בן שערות ראשו וכו'. וכן הוא בשמות רבה, פרשה ג'. רמזו גם כן, כן, גם במדרש הזה, לאלו שתי הבחינות, כמבואר למבין. כלומר, למה הוא מביא את כל המקורות האלה? כי שלא תאמר שזה רעיון חדש, מאיפה הוא לקח את זה. כן? לכן נקרא הוא יתברך, בא לכם מזגן אגב? לא, ככה בינינו? לא, לא בא לכם, טוב. טוב, אמיתי שהדבר הזה, טוב, נסתדר לי. ולכן נקרא הוא יתברך. מה? תעזוב, תעזוב, אנשים פה לא רוצים. תעשו מה שאתם רוצים. אני לא מתערב. ולכן נקרא הוא יתברך בכל... אתה רואה, לא עובד. מה לעשות? תעזוב, תעזוב, תעזוב. ולכן נקרא הוא יתברך בכל דברי רבותינו, זכרונם לברכה, בשם הקדוש ברוך הוא. עכשיו, מעניין, הביטוי הקדוש ברוך הוא, מתרגמים אותו לא נכון. כאילו, הקדוש יתברך, או ברוך יהיה. אבל זה לא מה שנאמר. ברוך הוא. כלומר, זה בא לומר, שאף על פי שהוא קדוש, הוא גם ברוך. וקדוש וברוך הם בחינות סותרות. נכון? ליושב תהילות, לרוכב ערבות, קדוש וברוך. נכון? ככה אנחנו אומרים בחזרת השץ של יום הכיפורים שחרית. נכון? מה? קדוש וברוך? זה בדיוק הפוך, מה אני מבין? הרי כתוב ככה, ויברך אלוהים את יום השבעי, ויקדש אותו. נכון? אמרו חז"ל, במה ברכו? במה קדשו? ברכו במן. שהייתה כמות כפולה של מן ביום שישי. קדשו במן, שלא ירד מן ביום השבת. אז זאת אומרת שבברכו יש תוספת, תוספת חומרית. אין זה הברכה. בקדושה יש היעדר, בדיוק הפוך. גם בברכה זה שניים. נכון? ברכה זה שניים, אבל קידוש זה הבדלה, זה אחד ואחד. אבל כל פנים הם הופכים זה לזה. ברכה וקדושה הם מושגים הפוכים. נגיד במילים פשוטות יותר, הקדושה מורה על הטרנסנדנטיות, הנבדלות. ואילו הברכה מורה על האמננטיות, החיבור. עכשיו נגיד את זה במילים יותר קשות, כי בינתיים זה מילים פשוטות. קדוש פירושו רחוק, ברוך פירושו קרוב.
אבל אני משתדל להשתמש במילים יותר פשוטות, טרנסנדנטיות ואימננטיות. אתה אומר למישהי, את מקודשת לי, אתה אומר לה, תתקין לפה. אז זו איזו שאלה. כן, הרי את מקודשת לי, יש פה בעיה. מקודשת זה מרוחקת, לכאורה, ולי זה דווקא קרבה. אז באמת התוספות במסכת קידושין דנים בזה. הם אומרים שהביטוי הרי את מקודשת, הכוונה אסורה, כן, לא, זה הגמרא אומר, מקודשת הכוונה אסורה. אסורה לכל העולם, כהקדש. ומה זה לי? בגללי. כלומר, בגללי את מקודשת לכל העולם. זאת אומרת, שכל העולם אסור בך. כן, זה ההגדרה בגמרא. התוספות אומרים, שזה בדרך דרש, בדרך פשוטו, מקודשת משון מזומנת לי. הפוך. עכשיו מעניין, כשבחורים בישיבת מרכז הרב היו מאורסים, הם היו הולכים לקבל ברכה מהרב הנזיר זצ"ל, הרב דוד הכהן. והרב דוד הכהן היה אומר, טוב, אתה הולך להגיד משפט חשוב, הרי את מקודשת, אתה יודע מה פירוש המילה מקודשת? אז הבחור היה שולף את דברי הגמרא, כן? אסורה על כל העולם כהקדש. ואז הנזיר היה אומר, זה מה שקורה לבחורי ישיבות, שהם יומדי, גמרא יודעים וזוהר לא יודעים. בזוהר כתוב, קדוש איהו אחד. אז מקודשת לי הכוונה מאוחדת איתי. אז אתם רואים שוב, בהבחנה בין הזוהר לבין הגמרא, את הדואליות של הביטוי קדוש, שיש לו גם משמעות של ריחוק וגם של קרבה. או? וזה בעצם המשמעות העמוקה של הביטוי הקדוש, ברוך הוא, כלומר הקדוש הוא בעצמו הוא הברוך. זה חידוש עצום, איך הוא גם קדוש וגם ברוך. אגב, המשמעות של המילה הוא, זה בראשי תיבות, הוא ושמו, אחד. ה-ו-א, נכון? הוא ושמו אחד. גם הוא זה רחוק, ושמו קרוב, כל זה אחד. יש פה כמה שאלות. אגב, מאז שאמרו לי שצריך להעמיד את השולחן קצת באלכסון, הדבר הזה, כן, כן, זה בשביל המצלמה שם, כן. הדבר הזה גורם שלא תמיד אני שט את ליבי למסך. אני ממליץ לאנשי האינטרנט פשוט לקרב את המסך לכאן, כך שאני אראה אותו. טוב, שלום הרב, לאור הדברים הללו, ניתן לומר, ומישהו אפילו אמר לי, אתמול בשיעור בכלל לא ראית את השאלות ששלחתי אליך. לא הסתכלת על המסך. טוב, שלום הרב, לאור הדברים הללו, ניתן לומר מבחינה מסוימת, שאין לנו זהות אינדיבידואלית. אני בטל לאלוהות. מהצד שהכל אלוהות, הכל בטל. אין לך לא זהות, לא אינדיבידואלית ולא קולקטיבית. אבל מצד היות העולם עולם, יש לך זהות אינדיבידואלית, ויש לך זהות קולקטיבית, ויש לך גם דקות בקדוש ברוך הוא. שלום רבנו, אני בעבודה. אז מה אתה עושה למחשב? ומישהו... טוב, סתם, יש תמיד, יש עבודות שזה אפשר. אני בעבודה, ומישהו יפנה את תשומת ליבי על כך שיש קשת בשמיים. כיצד עליי לנהוג? להסתכל ולברך או לא להסתכל בכלל? ומהו הנוסח המדויק של הברכה? תודה, וחורף בריא, לכל הבחורים הצדיקים. אני מת לענות לך, אבל מאחר וזה מחוץ לנושא של השיעור. אין לי אלא להמליץ לשואל להתקשר טלפונית לאחד הרבנים שעונה על שאלות. אבל לא באמצע שיעור לשאול שאלה בהלכה, מה פתאום? הלאה. כן. מצטער, אה? מדוע אי אפשר לומר הברוך קדוש הוא, או הברוך הוא קדוש? למה זה לא הקדוש? למה מתחילים מהקדוש ואחרי זה הברוך? למה לא להגיד הברוך קדוש הוא? נכון? פשוט מאוד. אם אתה מתחיל מהברוך, אתה לא מגיע לקדוש. למה? בגלל שהברוך מרחיק אותך מן המקור. כלומר, יש שאיבה, כיוון שאתה בעולם, אז אתה שואב את המושגים כלפי העולם. אם אתה לא קדוש, דורש ממך מאמץ להתרומם. ברוך לא דורש ממך מאמץ, אתה רואה את הברכה בעולם. אז אתה מאחד את האלוהות עם העולם, אתה נהיה שפינוזיסטי. ואתה אומר, העולם הוא האלוהים. בסדר? ולכן כבר, זה כאילו, אתה מוגנת, מוגנתה על ידי העולם. הברוך תקע אותך. לכן אתה צריך להתחיל מהקדוש, וזה הברוך. כן, בבקשה. אבל בנוסח התפילה... אגב, מזל טוב לחיים מימון, על נישואי הבת, וכו'. אבל בנוסח
אנחנו אומרים בנוסח התפילה, לפחות אצלנו, פעם ברוך קדוש, פעם קדוש ברוך. כן, וזו עוד בעיה. הבן, בסדר. הבן, מזל. כן, מה אתה אומר? בנוסח התפילה שהזכרת, בשחרית של יום כיפור, אנחנו פעם אומרים ברוך קדוש, פעם קדוש וברוך. נכון. כלומר, אלה, זה בדיוק מה שאומרת הקדושה הזאת של רבי יהודה הלוי. אלה מסוגלים להגיד קדוש. יש מלאכים שיודעים להגיד קדוש. איך קוראים להם? שרפים. יש מלאכים שיודעים להגיד ברוך. איך קוראים להם? אופנים. לא מצליחים לכלול בהכרה את שני הדברים. הן, אלה אומרים קדוש, אלה אומרים ברוך, אבל נותנים רשות זה לזה, כי יודעים שבכל זאת יש מקום לשני. אבל, אם אתה רואה, מי כן אומר קדוש וברוך, זה תמיד ישראל. תסתכל טוב טוב בפיוט שמה של רבי יהודה הלוי, תראה שמי שאומר קדוש וברוך זה בני אדם. ולכן אנחנו בקדושה אומרים גם קדוש, גם ברוך, מזכירים גם את השרפים, גם את האופנים. בסדר? טוב, מה זה שרף? הוא שורף, מחלה את הכל. כשיש קדושה, אין מקום לשום דבר אחר. האופנים, כזה יותר מעוגלים כאלה, זה מלאכים הגלגלים. ברבה אבא כאלה. טוב. איפה היינו? אבא משהו לעשות סרטים מצוירים על עולם המלאכים, לא יודע אם זה מותר לפי הלכה. אבל זה יכול להיות נחמד. לראות ככה אופנים כאלה בצורה של... של מרשמלו כזה, השרפים. טוב. ולכן נקרא הוא יתברך בכל דברי רבותינו ז"ל, בשם קדוש ברוך הוא. כי כללו בזה השם הנכבד, אלו שתי בחינות יחד. אגב, מעניין שהביטוי הקדוש ברוך הוא לא מופיע בתנ"ך. נכון? למה לא מופיע בתנ"ך? למה? פשוט מאוד. כי זה ביטוי פילוסופי. כלומר, אתה בא לתת הגדרות עכשיו. הקדוש הוא בעצמו הברוך. זה לא דבר שאתה חווה אותו. אתה לא יכול, לחוות את המפגש עם האינסוף. האינסוף מצד היותו אינסוף. ולכן, אמירות כאלה הן אפשריות רק אחרי סילוק הנבואה. נסתלקה הנבואה, מופיע הביטוי הקדוש ברוך הוא. לפני כן, היום מדברים על הגילוי עצמו. שם הוויה, אלוהים, שדי, צבאות, מה שבא. יא. כשתחזור הנבואה, אינשאללה במהרה בימינו אמן, אז ודאי שהשמות שנשתמש בהם יהיו אחרים. באיזה שם נשתמש? באיזה שם נשתמש כשתתחדש הנבואה? אהיה אשר אהיה. בזה אנחנו נשתמש. כן, כן, זה גם הרב קוק אומר את זה. אהיה אשר אהיה זה השם העתידי. כן, גם יהיה. מה? מה? מבטאים את הקדוש וברוך. זהו, אין שמות כאלה. אתה יכול להגיד גדול וקדוש, כן? יש דבר כזה. יש השם בציון גדול ורם הוא על כל העמים. אז הוא גם גדול וגם רם. גדול גם מתגלה. רם למעלה, נגידו. מבחינת ספירות? מבחינת ספירות, כן. כל העניין של הספירות זה הגילוי. אולי חוץ מהכתר, אבל זה כבר עניין של סוגיות אצל המקובלים. בסדר? אז הנה, פה הוא מסביר. כי קדוש פירושו מובדל ונעלה, והוא כפי אשר מצידו יתברך. אני חושב שפה חסר המילה. כפי הבחינה אשר מצידו יתברך. שהוא באמת מופרש ומובדל ומאוד נעלה מכל ענייני החילוקים ושינויים חלילה. רק הכל מלא אחדות, גמור לבד, בהשוואה גמורה. ומרומה מעל כל ברכה ותהילה, ואינו צריך להתברך, חס ושלום. והן תיקונים, תיקון עין, כופלם בסוף עמוד א', וגם, לא שייך כלל, לפי זאת הבחינה, שום עניין תוספת וריבוי ברכה, כיוון שהכל אחדות פשוט לבד, כקודם הבריאה. וכמו שכתוב, אל מתדמיון לי וישווה, יאמר קדוש, שזה הכתוב נאמר על עצמות אחדותו יתברך, כידוע ברעיה, מהמנה ותיקונים. ומצד, בחינת השגתנו, מציאות הכוחות והעולמות, הוא נקרא ברוך כביכול. מצד התחברותו יתברך עליהם, כי הם הצריכים לעניין התוספת, וריבוי ברכה ושפע, על ידי מעשי האדם הרצויים, כמו שכתבתי לאל בשער ב', וזהו, הקדוש, ברוך הוא. רוצה לומר שהוא מצידו יתברך, קדוש, והוא עצמו נקרא ברוך, כביכול מצידנו, והכל אחד. כלומר שהברכה זו קדושה נסתרת. לא שברוך הוא הפוך מקדוש,
באמת, באמת, הברוך זה סוג של קדוש, רק שזה לא גלוי. זה שקוראים לי בן ברוך, זה אומר משהו? זה שקוראים לי בן ברוך, זה אומר משהו? זה אומר שזה השם שנתנו לך. ועל זאת הבחינה שמצידנו, הוא שנאמרו המקראות אל העליון. מה זה עליון? משמע שיש תחתון. יושב בשמיים, משמע שיש ארץ. והרבה כיוצא. כן, מצד הבחינה שמצידו לא שייך להגיד לא אל עליון ולא יושב בשמיים. הוא לא עליון, הוא בכל. כן, הוא לא בשמיים, הוא בכל. אין שמיים בכלל. כן, מה אתה אומר? פרק ו'. כן. בבקשה, נחזור אחורה. אמרת לגבי ברוך, שברוך זה הנסתר של... אמרתי שברוך, יש פה שתי בחינות התבוננות. בהתחלה אני אומר, ברוך וקדוש הם מושגים הפוכים. הבאתי לצורך זה את הדרשה על ויברך אלוהים ויקדש. אבל אחרי שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא, אז אנחנו יודעים שגם הברוך הוא קדוש. רק שזה קדושה גלויה, וזה קדושה נסתרת. בסדר? ולכן יש בהנהגה הגופנית של עם ישראל לפחות קדושה. גופנית של עם ישראל קדושה. וזה מסביר את המקורות המופלאים של הרב קוק שכתב על ההתעמלות של בחורי ישראל, שהיא משלימה את העבודה של מייחדי הייחודים. יש איזה מקובל יושב בבית שלו, עושה ייחודים עליונים, בחוץ יש חבר'ה משחקים כדורסל, אומר הרב קוק, זה עוזר לזה. איך אפשר להבין את זה? כן? זה עוזר בגלל שהכל אחדות אחת, ונסתר. הם מרוממים את השכינה. הם מרוממים את השכינה. כן, הם מרוממים את השכינה, כי הם רוצים להיות בנים אמיצי כוח לאומה, והאומה זה דבר קדוש, וזה מצד הנפש, ואילו המקובלים עוסקים מצד הרוח, אז אלה משלימים את אלה. למשל, כן? לא, הוא אומר שמה, ההתעמלות שבחורי ישראל עושים כדי להיות בנים אמיצי כוח לאומה. אז זהו כזה. ברור שכדי שיהיו אנשים שיעשו ספורט כדי להיות בנים אמיצי כוח לאומה, צריך שסתם יהיו אנשים שירצו לעשות ספורט סתם. כלומר, יש הקליפה שעוטפת את הפרי. מוכרח להיות. כן. ואז יוצא לפי זה שלכל יש משמעות, ומהקליפות אפשר לעשות ריבה. כן. ‫כשאותו מקובל יעלה במדרגות, ‫הוא עדיין נשום ונשלוף, זוהל. ‫-אה? ‫עוד לא הבנתי, ‫איך אותו זה שמשחק כדורסל ‫עוזר למקובל. ‫אם המקובל יישב נעימד ‫ולא יעשה ספורט בעצמו, ‫אז כשהוא יוצא לעלות במדרגות, ‫זה לא יסתדר. ‫לא, כי הרי נפשות קשורות זו בזו. ‫נפשות, שהן בבחינת נפש, ‫ונפשות שהן בבחינת רוח, ‫קשורות זו לזו. ‫ולכן, זה כאילו שאם אני פועל ביד, ‫נגיד, אני מאמן את היד, זה גם טוב לריאות, מה זה קשור? כן? אבל גם שזה מערכת אורגנית אחת, אז יש. אבל שייך. זה לא מהצד של המקובל שמשחק, זה מהצד של האומה עצמה. כי שכל האומה משתנה. כן, הרי גם המקובל, למה הוא עושה ייחודים? בשם האומה, בשם כל ישראל, הוא לא עושה את זה בשביל עצמו. כן? תמיד אני חשבתי, כשאני אומר, ברוך אתה השם, קוראת לעץ, כן? שזה כאילו ברוך אתה, זה כאילו, להגיד לך תודה. עכשיו אתה אומר, כאילו, ברוך אתה השם, זה שם אחד. נכון. כלומר, ברוך אתה השם, זה בחינת ברכה. לכן זה נאמר בגוף שני, אתה. כן? כאילו הקרבה, זה מורה על קרבה. המשך הברכה, גוף נסתר. אשר קידשנו, בורא פרי העץ, וכו', נכון? שזה בא מצד הנסתר. אז כך שבתוך הברכות אנחנו מערבים אתה והוא. ראינו קרוב ורחוק. זה ראינו גם כן בתחילת שער ב' הוא דיבר על זה, בהרחבה. הפרקים הראשונים של שער ב' מדברים על זה. כן. אנחנו הולכים לפי בחינת השנית כנראה. נכון. הראשונה זה... הבחינה הראשונה היא ידועה לנו כאמונה. ולכן אנחנו מזכירים אותה פעמיים בכל יום באהבה, ואומרים שמה ישראל השם הוא השם אחד. אבל סוגרים את העיניים כדי לא לסתור את המציאות. כן. אבל זה בבחינת אמונה, זה קיים. וזה חשוב, כי זה מעודד. אם אנחנו יודעים שעל פי אמונה הכל מלא אלוהות, זה אומר שיש משמעות לכל. למרות שאני מעשית לא יכול לעשות עם זה כלום. כן. אתה צודק, וזה שוב מראה את הקושי שיש בסידור הטכני החדש הזה. כן. מדוע מברכים בלשון נוכח, ברוך אתה השם, וכשמדברים בפשיטות על השם, אומרים בלשון נסתר, הקדוש ברוך הוא. פשוט מאוד. כשאני מברך, אני מביא שפע אל העולם.
לפי מה שלמדנו בפרקים הראשונים של שער ב', ברוך אתה, פירושו, מקור הברכות הבא אליי. כן? ברוך, נשון, מקור ברכות. כמו שאתה אומר, מעיין ברוך. מה זה מעיין ברוך? שממנו מתברכים. אתה אומר על מישהו שהוא רחום. מה זה רחום? לא שמרחמים עליו, אלא הוא מקור רחמים. אז ברוך פירושו, מקור הברכות. אתה, זה מלשון הפועל לאתות. מה זה לאתות? לבוא, נכון? לאתות, פירושו, לבוא. אז ברוך אתה, שפע הברכות, מקור הברכות, הבא אליי. השם, יתקה בהבקה, בא אליי במידת הרחמים. בסדר? אוקיי, אפשר אם כך, מה? שורש אתה הוא שורש ארמי. המילה אתה, כן, השורש א', ת', ה', אתה שואל אם זה ארמי. לא. זה שורש... זה באלף זה ב'. נכון, אתה צודק. בארמית אתה זה א' ת' א', בעברית זה א' ת' ה'. אבל זה שורש פרוטו-שמי. זאת אומרת, לפני ההתפצלות של השפות השמיות, יש שורשים שמשותפים לכל השפות השמיות. ומה שקורה זה כך, שבדברים שהפכו להיות מילה שגרתית בארמית, נשארו בשפה השירית בעברית. מילים, שורשים. שנהיו לשגרתיים בארמית, נשארו בשפה השירית בעברית. מה? דוגמה? אתה. שבארמית, אתה, זה בא. זה פלוני, בא. זאת אומרת, אתה. בעברית, אתה תשתמש בביטוי הזה רק בשפה השירית. למשל, השם מסיני בא, וזרח מסיר למו, הופיע מהר פרן, ואתה מריבות קודש. מה זה אתה שם? בא. נכון? אבל זה בשירה. יאתיו חשמנים מיני מצרים, כוש תריץ ידיו לאלוהים. או אתה בוקר וגם לילה, שובו אתיו. אז זה ביטוי, אתנו לחלות פניך. כן? ביטויים שמשתמשים בהם רק בשפה השירית. כן. או למשל, לראות, איך אומרים לראות בארמית? למחזה, נכון? למחזה בארמית זה לראות. בעברית חזון, חזיתי, זה ביטוי שירי יותר, נכון? אז כך שאתה יכול לראות את שורשי השפה, כיצד ביטוי הפך להיות שגרתי בשפה אחת, והוא שירי בשפה אחרת. בסדר? בבקשה. תן לך דוגמה. יש באנגלית, גם כן, יש מילים של שבת, יש מילים של יום חול. למשל, להיכנס, איך אתה אומר את זה באנגלית? Enter או go in, נכון? אז בשפה היומיומית, העממית, אומרים go in. בשפה היותר נעלה, אומרים enter. למה? כי התושבים הקדומים של אנגליה היו מדברים שפה סקסונית, שקרובה לגרמנית. באו הצרפתים הנורמנדים וכבשו, ונהיו אצולה. אז אלה שדיברו צרפתית זה היה סנובי, אלה שדיברו גרמנית זה היה דלת העם. ולכן enter, שבא מהצרפתית, נשאר כאנגלית של שבת, ו-go in נשאר כאנגלית של יום חול. יש עוד כמה דוגמאות לזה, כן. מה? מה? לסגור את הפרק. לסגור את הפרק. ארמית היא שפה קודמת לעברית? האם הארמית היא שפה קודמת לעברית? מאוד קשה לענות על השאלה הזאת, צריך בשביל זה לעשות מחקרים בשפה, אבל אפשר לומר שיש שפה קרובה לעברית. חוקרי הלשון מדברים על חלוקה של השפות השמיות לשלושה ענפים. השמית המזרחית, השמית המערבית והשמית הדרומית. בסדר? ככה זה עובד. טוב. אפשר להמשיך או... כן. מה? אני מדבר. בשבילי זה חידוש, אז אני רוצה פשוט להגיד לעצמי. כן. אז בכל הברכות, בכל הדעות, אתה זה בא? האם כולם יפרשו כך? אתה מלשון לבוא? אני לא חושב שככה יפרשו. כי לא תמיד כי הרי המילה אתה זה כמו you באנגלית, כן? אבל יש, מה שאני מדבר עליו עכשיו זה שורשי השפה. מדוע אני קורא לאדם שאני פונה אליו בשם אתה? כי הוא בא אליי. כלומר, במקום, התחושה הפנימית שאני בא אליו, מצד האמת אני מתוודע על העובדה שהוא בא אליי. לכן אני אומר לו אתה. בסדר? מדוע, זה כבר ראינו. ראינו פה של החדש. טוב, אני מציע, זה הצעה קונסטרוקטיבית, אני חושב שהיא בונה,
שנעבור לפרק הבא. פרק הבא. והנה, אז מתוך כך יש מסקנה. כל יסודי תורה הקדושה בכל ההזהרות והמצוות כולם, עשה ולא תעשה, כולם הולכים על פי זאת הבחינה שמצד השגתנו, שוודאי יש חילוק ושינוי מקומות, שבמקומות הטהורים מותרים, וגם חייבים אנחנו לדבר ולהרהר דברי תורה. להרהר דברי תורה. ובמקומות המתונפים נאסרנו בהם, אף הירהור דברי תורה. מה זה משנה? גם בשירותים הקדוש ברוך הוא נמצא, כן, אבל זה לא מהבחינה שלך. מצד הבחינה שלך יש מדרגות. וכן, הפעם היה איזה תלמיד חכם אחד, קצת משונה, שהיה לומד רמב״ם בשירותים. אמרו לו, מה זה צריך להיות? הוא אמר, מה, רמב״ם לא נכנס לשירותים? כן. וכן, אבל ברור שאני אענה לך אחר כך. כן. וכן, כל ענייני וסדרי חיוב הנהגותינו שנצטווינו מפיו, בתורה הקדושה, ובלתי זאת הבחינה שמצידנו, אין מקום לתורה ומצוות כלל. כלומר, עצם ההנחה שיש דבר אסור ויש דבר מותר, זה כבר אומר שיש מדרגות. ואף שבאמת שמצידו יתברך המשיג עצמותו, הוא מלא את הכל, את הכל, בהשוואה גמורה ולא שום חציצה ולא שום חילוק ושינוי מקומות כלל, רק הכל אחדות פשוט כקודם הבריאה ממש. אבל אין אנחנו יכולים, וגם לא הורשנו להיכנס כלל, להתבונן בינה, וזה העניין הנורא. לדע ולהשיג איך אדון יחיד ברוך הוא מלא את כל. וכל המקומות באחדות פשוט ושיווי גמור. חלילה וחלילה. וכמו שכת... מה? אומר, אתה אל תסיק מסקנות אופרטיביות מזה שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. נגד מי הוא מדבר בעצם? חסידים. נגד החסידים. כן? שאצל החסידים אמרו, כיוון שהכל מלא אלוהות, אז בעצם יהיה תשטוש מסוים. בהבחנות של קודש וחול וכדומה. כן. מזה שאומר מצידו יתברך, אז שאומר בכלל מה יהיה פה? זה כאילו מצידו בזה. יפה. ההערה הזאת נכונה, ודנו עליה בשיעורים שלפני זמן רב. יפה, אתה בעניינים. שגם הבחינה, כשאני אומר מצידו ומצידנו, כל האמירה הזאת היא מצידנו. בסדר? אז כך שצריך לומר, יש מצידו שמצידנו, יש מצידנו שמצידנו. יחד עם זאת, צריך לומר, הבחינה שמצידנו, מי ברא אותה? גם הקדוש ברוך הוא ברא אותה. הוא נתן את האפשרות למצידנו. לכן זה המצידנו שמצידו. יש המצידו שמצידו. כך שאנחנו צריכים לחלק את ההתבוננות לארבע בחינות. יש פה מלא שאלות. האם מצידו יתברך אין בריאה, כלומר אין זולתו? כן. ולמה סוגרים את העיניים דווקא עם היד ולא רק עוצמים אותן? כדי להעלות את המעשי אל החוכמה. שלום הרב, וברכת השם עליכם, האם התרגום אינו קודש ברוך הוא ולא הקדוש? קדוש זה חלות וקודש מקור. יפה. כן? הרי הביטוי הקדוש ברוך הוא, כן? זה ביטוי שונה מהארמית. בארמית אתה אומר קודשה בריחו. מה זה קודשה? קודשה זה לא הקדוש. איך אומרים הקדוש בארמית? איך אומרים הקדוש בארמית? קדישה. נכון? קדישה בריחו. ככה היה צריך לומר. ואילו אנחנו אומרים בארמית קודשה בריחו. כלומר הקודש ברוך הוא. אז למה אומרים את זה בארמית? כי בארמית אומרים את הסוד. בסוד הוא עצמו הקודש. מה שאין כן בעברית הקדוש זה כאילו להבחין בינו לבין הקודש, כדי לשמור על התפיסה של מדרגות. אבל הנסתר, הוא בארמית אומר דברים יותר עמוקים. פעם שאל אותי פרופסור, נשיא האקדמיה העברית, אנחנו אומרים לו פרופסור משה בר אשר. שאל אותי אם אני מכיר מסורת, שאומרת הקודש ברוך הוא בצפון אפריקה. הוא אמר לי שבקטלוניה הוא מצא משהו כזה, שהיום הקודש ברוך הוא. וזה מסביר מדוע אצל אחינו האשכנזים יש הביטוי קודש ברוך הוא, נכון? זה לכאורה לא מתאים למבטא האשכנזי. קודש ברוך הוא. הקודש ברוך הוא, נכון?
לא, זה שיש יוד, זה בגלל שהחולם אצל האשכנזים אומרים אותו אוי. זה בסדר. תו יורה, נכון? כן. אבל השאלה היא שלכאורה, אם כבר הקדוש, אז איך אומרים? איך האשכנזי צריך לומר את זה? קודויש, נכון? הקודויש בוריכי. כן? אבל למה אומרים הקודש ברוך הוא? אז זה כנראה שריד של המבטא העתיק הזה, של הקודש ברוך הוא. נכון, כי זה קודש, אז זה קודש. זה בדיוק העניין. זאת אומרת, הקודש ברוך הוא, אז זה כאילו בא לומר שכנראה המבטא העתיק, הביטוי העתיק היה הקודש ברוך הוא. ולכן זה נשאר בארמית קודשה, בריחו. יש כמה דברים כאלה, עדויות, כלומר, יש עקבות של מבטאים עתיקים שנשארו בשפה העממית. למשל, איך אומרים יעקב בשפה האשכנזית? ינקף. מאיפה הנון הזאת? ינקף. מה? ינקל או ינקף. למה יש נון? זה עין שם. אז למה בפולין? אבל בפולין, במבטא האשכנזי, העין זה לא נון. זה לא נון. לקחו את זה מהסביבה. איזה סביבה? והפולנים אומרים יעקב. הם לא אומרים ינקף. אלא שהמבטא של פרובנס, של העין, היה נגיין, נגיין, כן? נגיין. ויש אפילו, יש לי אפילו סידור של המאה ה-18, עם תעתיק, סידור מחזור של ראש השנה, של יום הכיפורים, מהמאה ה-18, שהודפס בדרום צרפת, אז כשם כתוב בדיל ויאנגבור, ויאנגבור. אז מזה נשאר ביאנקוב, יאנקב, זה נשאר במבטא העתיק, יש כמה דברים כאלה. טוב. אבל למה אתם הופכים את השיעור הזה לשיעור בדקדוק? רק בגלל שדברנו על הפרוטושמית וכו'. טוב. רבנו, חבל על הקשת. מפאת ספק ברכות להקל, לא ברכתי. אולי הפסדתי ברכה לדירה, מי יודע? אם בברכות עסקינן, הרב הזכיר ברכת ואמר, ברכה ואמר, ברוך אתה השם אלוקינו. בקוף. ידוע שהרב נוקט כשיטת רבותינו הספרדים שאין לכאן עוד שם לקדוש ברוך הוא, אז למה בזה כן? הרי אין חשש ברכה לבטלה מאחר שלא מזכירים את שם הוויה אלא אומרים השם, מה ההיגיון תודה? יש זהירות יתרה כשמצטטים ברכה. זה הסיפור. טוב. גם השם זה שמו של הקדוש ברוך הוא, כי הרי השם כתוב ליראה את השם הנכבד והנורא הזה. עכשיו מה השם? כתוב השינמם. אז מכאן שהקדוש ברוך הוא גם נקרא בשם השם. לכן, משה, אותיות, השם. זה היפוך. טוב, איפה היינו? רגע, שם? אתמול אמרנו שאחד מהשמות של הקדוש ברוך הוא זה שם. עכשיו אני מחדש לך עוד חידוש. יש עוד שם לקדוש ברוך הוא, קוראים לו גם השם. כן? שנאמר, ליראה את השם הנכבד. והנורא הזה, את הוויה אלוהיך. פסוק פרשת כי תבוא. כן. ולכן, יש יותר לקרוא לקדוש ברוך הוא בשם השם. מה שאין כן, עדו שם וכדומה, שאין לזה שום מקור, זה סתם ביזיון. כן. כן. כמו הזמרה המפורסמת, הולבו עליי בשם, וידנו מעד השם, שבת היום לשם. צריך לצאת בחרוז, לא? טוב. איפה היינו? וכמו שכתב הרוקח, זל, ושורש קדושת הייחוד. זה לשונו הקדוש. במופלא ממך אל תחקור וכולי. זהו שכתוב ברש ברייתא דספר יצירה. השב היוצר על מכונו, הוא היוצר כל. ובברייתא אחרת, וימרץ ליבך שוב למקום, שלכך נאמר, והחיות רצו ושוב. זה ציטוט מספר יצירה, נכון? הרוקח מצטט את ספר יצירה. פירוש, כשתחשוב בלבך על בורא עולם מהו ואיך חנייתו בכל מקום ומעשיו, בלום פיך מלדבר, ולבך מלהרהר, הסר המחשבה מלבך, וימרץ לבך למחשבה זאת, חושה ומהר ואל תהרהר, ושוב לייחוד מקומו של העולם, לעבודתו ולראתו וכו'. ועל דבר זה נחרד ברית, זה המשך ציטוט ספר יצירה,
שלא לחשוב בלעותו, שאין כל החכמים יכולים לדע. עד כאן לשונו של הרוקח, ואין שם באורך. הוא אומר, בעצם מה שאני אמרתי לך, שצריך לא להערר בבחינה העליונה, שהכל אלוהות, זה כבר הרוקח אמר את זה. וכל צבעות, מה? חושה זה תזדרז. כן. האם יש נפקמינה? כן, נפקמינה באמונה. כלומר, אין דבר שהוא יותר מעשי מאשר השאלה מה לחשוב. כן? אנשים אומרים, תגיד לי, האם ככה זה ישנה משהו בצלחת שלי או לא? החביתה הזאת תהיה מותרת באכילה או תהיה אסורה באכילה? זו שאלה קטנה. יש שאלות גדולות, זה הבנת האלוהות. הרי איך אמר הנביא ירמיהו, כה אמר השם, אל יתהלל חכם בחוכמתו, ואל יתהלל גיבור בגבורתו, ואל יתהלל עשיר בעושרו, כי אם בזאת יתהלל המתהלל, השכל וידוע אותי. אז משמע שזה הדבר שהוא הנפקא מינה יותר גדולה, מה לחשוב? יפה. השאלה הזאת שאתה שואל נשאלה על ידי הרדב"ז לרב קוק. כן? באיגרת תקנה, רואים שמה שהרדב"ז שאל את הרב קוק, אמר לו, אני לא מבין כל הפלפולים שלך בענייני אמונה, אני די לי האמונה של הסבתא שלי. ככה אמר הרדב"ז. רבי יעקב דוד בן זה ולובסקי. ולובסקי. כן? בא למראה הפנים על הירושלמי. אז הרב קוק ענה לו, הוא יותר חכם גדול, רבי יעקב רדב"ז. אז הרב קוק עונה לו, הסבתא של כבודו בוודאי הייתה אישה תמימה וקדושה. ובוודאי מקום שמור לה בגן עדן עם צדיקי וצדיקות ישראל. אבל אי אפשר להשתמש באמונה שלה להנהגת כלל ישראל. זאת אומרת, מצד עצמה, כל הכבוד, גם אמא שלך, שתחיה, עד 120, אישה צדיקה, מלאה באמונה, תמימה ופשוטה. אשרי חלקה. אבל אנחנו מדברים עכשיו על הנהגת העולם. בהנהגת העולם אתה לא יכול להשתמש בדברים פשוטים בלבד. זה כמו שבפיזיקה גרעינית, אתה לא יכול להשתמש בידע שיש לך בפיזיקה מהמטבח. יש הרי פיזיקה במטבח, נכון? אפילו כימיה. כן, ביצים בתוך עם סוכר ומערבבים וזה, יוצא משהו, נכון? אבל זה, אם זה לא פותרים בעיות של נשק גרעיני. נכון, נכון, בדיוק. כן. מצד אחד לא להרהר באלוהות, מצד שני כן לחשוב, מה כן, מה לא, מה... אז מה שהוא אמר לך ספר יצירה. כן, רץ לברכה, רוץ למקום. אז יש רצו ושוב. זה כמו שהרמב"ם אומר גם כן, זה כמו שההסתכלות בשמש. אם אדם מסתכל בשמש כל הזמן, בסוף הוא לא יראה. נכון? אבל צריך להסתכל בשמש. צריך לדעת, עם מכשיר, עם מכשור מיוחד, ולא להאריך בזה וכו'. או נגיעות קצרות. כן, בדיוק. כן. מי שלא מבין ב? במטבח. כן. הוא גם מה? לא. אתה צודק. מי שלא יודע לעשות עוגה עם ביצים וסוכר וקמח, גם לא יוכל לבנות פצצה גרעינית. נכון. אבל מי שיודע כיצד לעשות עוגה, לא חייב לדעת איך עושים את הצעד הזה. בסדר? אתה יודע לעשות עוגה? טוב. כן. בבקשה. באיזה מקום המחשבה כן להיות? איזה מה? איפה לא להיות? זה בדיוק מה שאנחנו לומדים עכשיו. כן? זה בדיוק מה שאנחנו לומדים, שיש פה שתי בחינות. בעצם הדברים האלה מובאים בסגנון אחר, בהקדמה של הרמב״ם למורה נבוכים. שהוא מדמה את ההשגה לברק. אדם הולך ביער חשוך, לא רואה כלום. פתאום יש ברק, אז הוא רואה את הכל, אבל זה מיד נעלם. אבל נשאר לו הזיכרון. כן. טוב, איפה אנחנו? סליחה, שאלה. מה? מה זה תמים תהיה עם השם אלוהיך? תמים תהיה עם השם אלוהיך, הפירוש של דבר לא לעשות לו ניסיון, ניסויים, כן? אתה מנסה את השם. אתה אומר לו, בוא נבדוק, אם הוא, נגיד, אני... אקפוץ מן הצוק, אם הוא באמת רוצה שאני אחיה, הוא יציל אותי, זה נקרא לא תנסו. זה יותר מדי. זה מכל הבדיחות על צוללת ששם יש
אמריקאי ורוסי וסנגלי שנמצאים ביחד וכו', והוא קופץ. טוב, וכל, רואה, צריך להתקדם קצת, לא? טוב, וכל סיבות המוני מעלה שואלים, איה מקום כבודו, שאין יכולים להשיג מהות עניין בחינת מקומו של עולם הנ"ל. והוא מאמרם ז"ל, חגיגה בפרק אין דורשין, מדאמרי ברוך כבוד השם ממקומו, מכלל דמקומו ליקה דידע לה. ומשה רבינו עליו השלום, ביקשה נפשו להשיג העניין, באומרו הרינה את כבודיך, דהיינו בחינת מקום כבודו הנ"ל ולא ניתן לו, ורק הוא לבדו יתברך המשיג עצמותו, הוא היודע עצמות מהות זה העניין המופלא ומחוסה, ונסתרות לשם אלוהינו. ואנחנו אין רשאים להיבונן אלא במה שהורשנו, והנגלות לנו, להשגתנו. והוא בבחינה שמצידנו, שנקראו יתברך שמו, בבחינת סובב כל עלמין, בלעומת ממלא כל עלמין. מחמת שעם כל זה, צמצם ברצונה פשוט כבוד יתברך, שיתראה לעין ההשגה, מציאות עולמות וכוחות ובריאות נבראים מחודשים. ולעשות, חייבים אנחנו לידע ולקבוע בליבנו אמונת עומד, בלתימות, שמצידנו ודאי שיש חילוק מקומות עניינים שונים לעניין דינה, והלכת רבתי, כמו שכתבתי לאל. כי היא פינת יסוד האמונה ועיקר שורש התורה והמצוות כולם. והוא גם כן אחד מהטעמים שאחר ייחוד פסוק ראשון בקריאת שמה אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. והוא כמו שכתוב להלן בפרק י' א', שעניין ייחוד פסוק ראשון בתיבת אחד, היינו לכוון שאדון יחיד ברוך הוא אחד בכל העולמות והבריאות כולם. אחדות פשוט כמשמעות וכולם נחשבים לעין ואין עוד מלבדו יתברך לגמרי. ושלא נבוא להתבונן חלילה על מהות העניין איך ומה. לזאת אנחנו אומרים אחר זה, ברוך שם כבוד, מלכותו לעולם ועד, שיתבאר שם, שהכוונה הוא על הבחינה שמצד השגתנו, שמתראה מציאות עולמות ובריאות מקודשים ברצונו יתברך, צריכים להתברך מתו, והוא המולך עליהם, וזהו ברוך שם כבוד, מלכותו וכו'. הרי מצד שמה ישראל השם אינו השם אחד, אין מלכות, כי אין על מי למלוך, אבל מצד ברוך שם כבוד, יש על מי למלוך. וזהו עניין, העניין שפסוק ראשון נקרא בזוהר יחודה עילה, ופסוק ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, נקרא יחודה תתא, והוא מבואר. יש פה עוד שאלה. בהיפוך, מה? בהיפוך אותיות השם לאה הוא האל, ואילו השמות הופיעו בהקדמה לספר יראת השם. טוב, יש ספר כזה, לא מכיר, אבל טוב. טוב, עד כאן להיום, שלום.